אני פותח את ישיבת הוועדה היום 30/11/95. העדה הראשונה היא הגברת זרה צפירה. כן. בתיק 308/95. אולי כדאי שהוא ימתין בחוץ. הילדים שלוש מאות שמונה. הגברת זרה, אני מזכיר לך שעלייך לומר את האמת, את כל האמת ורק את האמת. בכבוד השוטר, השופט, אני הייתי, ילדתי בבית, ואחר כך הרגשתי לא טוב, לקחו אותי בית חולים, הילדה לקחו לי. רגע, אנחנו מעוניינים גם לדעת באיזה מחנה אתם הייתם? היינו בכפר חב"ד. מחנה כפר חב"ד? היה שם מחנה? באיזה שנה הגעתם? ב-49. אבל התבאתי ילדה ב-52 לכפר חב"ד. כפר תוחלת. ובאיזה מחנה הייתם כאשר הגעתם? ישר לכפר חב"ד. ראש עין. איך? בראש עין. אז כאשר ילדת את ביתך מזל, כן, זה היה כבר בסוף 52 כמעט, נובמבר 52, כן. ואז הייתם בבאר יעקב, לא? לא, היינו קודם ב... לא קודם, בשנת 52. היינו בראש העין, אחר כך העבירו אותנו לעג'ור. מעג'ור הלכנו לכפר חב"ד. בכפר חב"ד ילדתי את הילדה. לקחו אותה לבית חולים. לקחו אותי לבית חולים, אחר כך החזירו אותי והילדה לא נתנו לי. לקחו אותה, הייתה בית חולים כמה זמן, הייתי הולכת מתחננת, תביאו לי את הילדה, לא רצו להביא לי את הילדה. אז אומרת לי, לא, את לא יודעת לטפל. אמרתי לה, בואי, יש לי ילדה בבית, הנה תהיה בריאה, הנה היא פה. אני גידלתי שני ילדים של בעלי, תבואי לבית. הייתי בוכה, הייתי מתחננת, תביא לי את הילדה. היא לא רצתה בשום אופן. מה לא עשינו? לקחו אותה בכוח לבאר יעקב, תינוקות של הסוכנות. גם שם לא רצו לתת אותה. בערב הלכנו לבגר אותה, הילדה שותה חלב, סוחגת. אז עוד אחת אומרת לאבא, צחקי לאבא. בבוקר נתנו לי מכתב שהילדה נפטרה. איך מתים בתאום? בתאום ילדה בריאה, שוחקת שאותה חלב, בתאום הילדה נפטרה. הלכנו, אמרו לנו, טוב, הלכנו, ראינו ילדה, הראו לי ילדה, ילדה אולי יותר משנתיים. הייתי שוחקת ובוכה, זה לא ילדה שלי, זה לא ילדה שלי. לא רצו לענות לי. ודי, לא ראינו איפה גברו, מה עשו. עד עכשיו אני מתחננת וכל הזמן אני חושבת על הילדה שלי. אין לי עונה, אין. אף אחד לא עונה, אף אחד לא זה. הלכנו, הביאו לי מכתב מן לשכת הגיוס. הלכנו ללשכת הגיוס, דיברנו, הוא אומר לי בלשכת הגיוס, היה לו תופסים ככה, הוא אומר לי, תשמעי, הילדה היה קוראים לה נחמה מזל ספירה. עכשיו הם החליפו אותה לנחמה ספירה. אמרתי, יש לנו נחמה ספירה ברמלה, בת אח של בעלי. אומר, לא, זה נחמה ספירה אחרת, הם החליפו את השם שלה. אז אמרתי, מה אני אעשה? איך נעשה? מאז אני חושבת על הילדה שלי. לילות שלמות אני לא יושנת ואני חושבת על הילדה שלי. כן, זהו, כן. עכשיו תגידי לי, אתם עליתם מתימן? כן.
ובשנת 52 ילדת את מזל. כן. זאת הילדה שאתם מחפשים. בכפר תוחלת ליד כפר חב"ד. כן, בשם. אתם גרתם אז כפר גרנו שם. גרנו שם, כן. זאת אומרת, מראש העין עברתם לכפר תוחלת. לא, קודם עברנו לעג'ור. ומהעג'ור... אז אני... בסדר, בסוף הגעתם לכפר תוחלת. כן. תראי, אנחנו מתעניינים בסוף 52. מה שקרה קודם, זה לא כל כך חשוב. זאת אומרת, זה חלק מההיסטוריה שלכם. אבל אנחנו מגיעים ל-52, בנובמבר, ילדת בת מזל שהיא נעלמה. כן. עכשיו אני שואל על הנסיבות שבהן היא נעלמה. אז הייתם, גרתם בכפר תוחלת, ואת ילדת שם את הילדה, בבית? בבית. בבית. את אפילו אומרת שילדת בבית מפני שהייתה שביתת רופאים. כן. באותו זמן. עכשיו, מי סידר לכם את כל הסידורים? הייתם קשורים לקופת חולים? כן, או למה? הרגשתי לא טוב, אחר כך באה רופאה. אני שואל אותך, מי דאג לכם לסידורים? קופת חולים או מישהו אחר? איך באה רופאה? אתם באופן פרטי הזמנתם אותה? לא. אז תגידי. אנו חברי קופת חולים. אז זה מה ש... טוב, רגע. אתם הייתם חברי קופת חולים. כן. והזמנתם רופאה. כן. והיא באה אלייך הביתה. כן. ו... והיא אמרה שאת עם התינוקת תלכו לבית חולים. כן. בצריפין. כן, בצריפין. נכון? כן. את שוחררת למחרת? שוחררתי למחרת סבאי. ואת הילדה השאירו שם? הילדה השאירו שם. וסרבו לתת לך אותם? לא. ושאמרו שאת במצב שאת לא יכולה לטפל בה. כן, אבל אחר כך אני הרגשתי... רגע, לא... אני לא מדבר על אחר כך. צעד אחרי צעד. נתנו לך לדבר ודיברת את הכל אחד אחרי השני. עכשיו לוקחים צעד אחרי צעד. אבל אתם ביקרתם את הילדה בבית חולים בצריפין, למרות שאת שוחררת והיא נשארה שם, ביקרתם אותה וראיתם אותה כמה פעמים, נכון? כן. את גם הענקת אותה שמה? לא, לא נתנו לכאן. לא נתנו לנו. לא. אחר כך, בשלב מסוים, אחרי כמה ביקורים, רציתם שישחררו לכם את הילדה, ואז הראו לך אותה בחדר אחד עם ילדים אחרים. כן. זה נכון? כן. את ידעת או מישהו אמר לך מה כל הילדים האלה עושים יחד? לא ידעת. לא היו נותנים לנו לראות, רק מהחלון. אני שואל, לא ידעת. לא. חשבת שאולי לוקחים את כל הילדים לאיזה מקום ביחד? לא ידעת. אבל לפי דברייך, ואני שואל אותך, אם את ראית שהילדה בריאה, ושלמה. זאת אומרת שמצבה מרשה להוציא אותה מבית החולים ולתת לך אותה הביתה. כן. ומתי אחרי הביקור הזה אמרו לך שמעבירים אותה למעון ילדים של הסוכנות בבאר יעקב? אמרו לי... כמה זמן אחרי הביקור הזה שראית אותה שהיא בריאה ושלמה? היינו כמעט כל יום היינו שם. אז נגיד באחד הביקורים, בביקור האחרון שהייתם שם,
הם כבר אמרו לך שהילדה נמצאת בבולים בבאר יעקב? לא, הייתה בתי לא בית חולים. לא בית חולים, מעון ילדים. כן, בתי, אני אומר. של הסוכנות. כן. אתם ידעתם איפה המקום הזה? כן, ידענו איפה זה. כן, ביקרתם אותה שם. בטח, היינו כל יום הולכים שם. כן. כמה זמן היא הייתה? חודשיים בצריפין וחודשיים בבאר יעקב. כן. למחרת, אחרי שעברו החודשיים, אתם הייתם הולכים לבקר ביום שני בשבוע, ולמחרת הביקור האחרון כנראה, ביום שלישי, קיבלתם מכתב שמודיעים לך שהעבירו אותה לבית חולים בצריפין. לא, אמרו שהיא... סליחה, שהיא מתה. שהילדה נפטרה. נפטרה ומעבירים את הגופה לבית חולים בצריפין. כן. ואתם מיד נסעתם לצריפין. היינו בצריפין, אבל הייתי סועגת ובוכה, זה לא ילדה שלי. ספרי מה היה שם בצריפין. הוא אמר לנו, הגענו לשם, הראו לי ילדה. גופה, אבל הייתי סועגת בוכה, זה לא ילדה שלי. זה בת ארבעה חדשים, מראים ילדה כמו יותר משנתיים, איך היא יכול להיות? הייתי סועגת, הייתי בוכה, זה לא ילדה שלי. ועוד ענה לי בזה שמגבל המתים, אומר, אתם אין לכם שכל, אין פה, אין אמונה. אין אמונה. אתם אמנתם להם, אמנתם זה. אנחנו מטומטמים, היינו עולים חדשים, לא ידענו עברית. לא ידענו למי לפנות, לא ידענו משפטים, לא ידענו כלום מהחיים שלנו. לא ידענו שפה עושים לנו ככה, לא ידענו עולים חדשים. לא ידענו עברית, לא ידענו כלום. איפה אני אפנה עם בעלי, איפה אני אלך איתו? לא ידענו. האם את הגופה הראו לכם מתוך חדר שהיו בו עוד ילדים שמתו? היה אולי עוד שתיים משהו. באותו חדר? באותו... ילדים? ילדים. ואז ביקשתם, לא, את לא אומרת פה אם ביקשתם לדעת איפה קברו אותה. לא, היינו מבלבלים לגמרי. לא אמרו לכם איפה קברו, מה עשו, ולא נתנו לכם תעודת פטירה. לא, כלום לא נתנו לנו. אמרתי לך, זה לא היה ילדה שלי. תגידי, בעלך קוראים לו שלמה? כן. אתם פניתם לוועדה הקודמת לשלגי, נכון? כן. פניתם, ולא קיבלתם מהם תשובה? לא קיבלנו. זה כנראה שהם ישלחו תשובה, אבל לפי מה שאנחנו יודעים, הם צריכים לתת לכם תשובה. אבל איך ילדה סוחגת שעות החלה ביתו מתה? איך בן אדם מת ברגע? לא זקן, לא חולה לב. בן אדם בוגר, חולה לב, זה טוב בסדר. אבל ילדה סוחגת שעות החלה ביתו מתה? טוב, בוועדת שלגי הם לפי המסמכים שהם בדקו, הם כותבים שהיא נפטרה. את לא מאמינה בזה? לא. אני לא מאמינה עד שאני אמות. אני לא מאמינה. כל הזמן אני חושבת על הילדה שלי. מקום קבורתה מותר. לא, אין. לא אמרו לנו כלום. איפה היא? מה כלום? גם אח שלי. אמא שלי באה לקחה אותו, באה אחות אומרת, תקחי אותו לרופא. הרופא באה, אמא שלי לקחה אותו לרופא. הרופא אומר, ישראל תקחי אותו הביתה, ילד בריא. פתאום באה אחות, לא, ישראל חולה, תגחי, לקחו אותו לבית חולים, זהו, לא ראינו. אמרו מת, לא ראינו גופה, לא ראינו כלום, עד עכשיו. תגידי, למה לא, את הענקת אותו בכלל, את הילדה? הילדה, כן, בבית. הענקת אותה עד שהיא הגיעה... הייתי שבוע בבית עם הילדה. הענקתי אותה. למה בכלל ילדת בבית, לא בבית חולים? לא, כי זה קרוב. היה שביתה. היה שביתה. שביתה, ולא רצו. היה גם, אנחנו גרנו בתוך פרדס, בתוך הבוס, אי אפשר להיכנס. עכשיו, כשהוא הגיע, כשהילדה הגיעה לבית חולים,
לא נתנו לך אף פעם להיכנס פנימה? לא, לא, לא. היו מראים רגע מן זכוכית מאחר החלון. גם בבאר יעקב ככה? גם בבאר יעקב. והיו עוד עולים תימנים מאותה מתוחלת שהיו להם ילדים שם, או בבאר יעקב, או בצריפין? לא חושב, לא. אתם היחידים? היו עוד תימנים שם. היה הרבה תימנים, אבל לא יודעת שהם לבחו להם ילדים. רק הילדה שלכם הייתה שם? כן. תודה רבה לך. תהיה בריא. העד הבא, מר שלום קורש, בתיק 309/95. מר קורש, אני מזכיר לך שעליך לומר את האמת, את כל האמת ורק את האמת. את האמת, את האמת אני אומר. בהחלט. ואנחנו צריכים לכל עד להגיד את זה. חלק מהפרוצדורה. אתה פנית אלינו לדווח שנלקח לך ילד בסוף שנת 53. כן. אתם באתם מתימן? כן. כן. ו... אני לא שומע. באיזה זמן? ב-49. ב-49. בסוף אוגוסט. לפני ראש השנה בשלושה שבועות. עכשיו, איפה הייתם, באיזה מחנה? בבית ליד. אבל ב-53 כבר... אנחנו בשיקון, בגורדון, בראשון לציון. בראשון? כן. היינו קודם בחדרה, במעברה, אחר כך סדרו לנו שיקון בגורדון, נווה עובד. בגורדון, ראשון לסיון. זאת אומרת, כל אחד היה לו שיקון שלו. כל אחד, יש חדר וחצי, ויש שני חדרים. בית, דירה. בית לשני משפחות. אחת חדר וחצי, אחת חדר וחצי. בשביל טיפול רפואי, אל מי הייתם קשורים? לקופת חולים. קופת חולים. כן. זאת אומרת, בסוף 53... אני חבר קופת חולים משנת 50. בסדר. אז ב-53, שנולד לכם הילד, איך קראו לו? אין לו שם. בכלל. אין לו שם. הוא, ילדה בבית. הוא נעלם לפני ש... נעלם לפני שאני אעשה ברית מילה. בסדר. ביקרתי אותו 4 פעמים, בביצוע, לקחו אשתי ילדה, הייתה 4 ימים בבית חולים, ובאה בלי ילד. אז אני אומר, איפה הילד? אמרו, יש לך פתק, לך לויצו. כבר שכחתי איפה זה ויצו, בתל אביב. או, לא יודע, או ברמת גן או בתל אביב, אני לא זוכר. ויצו. כן. הלכתי 4 פעמים, ילד נפלא, ילד עם שערות עד כאן, אמרו, יש לך ילד יפה. כל כמה זמן? כל יום הלכת 4 פעמים? כל שבוע פעמיים. כל שבוע פעמיים. פעמיים. הייתי מבקר אותו, ובפעם החמישית אמרו לי מת. אני התחלתי, אמרתי, למה מת? מה קרה לו? אמרו, מת. אני התחלתי לבחות ולצעוק. אמרו לי, אם תעשה בעיות, אנחנו נביא לך שוטר ויקח אותך בצוהר. אז אני פחדתי. באותו הזמן אין לי פרנסה, אין לי שום דבר. האמנתי, אמרתי, בטח מת. אבל אני מאמין שהוא הילד שלי חי. ואני מאמין באמונה שלמה, למה אני ראיתי אותו בעיניים שלי, ואשתי ינקה אותו בבית חולים, ואחר כך באה בלי ילד. יש לי כמה שאלות. בבקשה. קודם כל,
הילד נולד בבית חולים אסף הרופא, ואתה כותב לקחו אותו לויצו תל אביב. מה זאת אומרת לקחו? אני לא כתבתי. רגע מה שאתה לא יודע תגיד, אני לא יודע, אני לא רוצה את כל הסיפור מההתחלה, רק מה שאני שואל. בבקשה. כן, עכשיו בית חולים אסף הרופא בדרך כלל לא שולח את הילדים שבאים אליו לויצו, את כולם. איך הוא הגיע לויצו? מבית החולים העבירו אותו לויצו? כן, נתנו לי פתקה. בבית החולים נתנו לך פתקה שהעבירו אותו לויצו? כן, נתנו לי אשתי ונתנה לי את הפתקה, הלכתי לויצו. רק הפתקה הזאת, איפה הוא נמצא? בויצו תל אביב. בויצו תל אביב, אבל אני לא יודע איזה מקום, אני... כתוב פה תל אביב. כן, הוא אמר אבל שאולי רמת גן. אני לא יודע. אבל מה הסיבה שלקחו אותו לשם? אמרו קצת שיבריא קצת. למה הוא נולד קטן? לא, זה בסדר, אני ראיתי אותו ילד. אז אמרו שיבריא קצת, לקחו אותו לויצו. ככה אמרו. ככה הם עשו גם עם הילדים. עשו גם עם הילדים האחרים של השכנים? אני לא יודע. אני זה מה שאמרו לי, אני לא יודע כלום. והלכתי 4 פעמים, והפעם החמישית... אז זה מה שאני רוצה לשאול אותך. 4 פעמים הלכת לויצו, אחרי שנתנו לך את הפתק. כן. עכשיו בפעם החמישית אתה אומר שאמרו לך שהילד מת. זה בויצו אמרו. בויצו. כן. ולא נתנו לי פתקה איפה קברו אותו, ולא תעודת פטירה, ולא תעודת לידה. זה שאמרו לך, אנחנו כבר קברנו אותו, זה היה גם כן בויצו. אמרו לי, כבר מת, וקברנו אותו. אמרתי להם איפה? אני שואל, בויצו אמרו? בויצו, לא בבית חולים. זהו. ושאתה אומר שלא רצו לתת תעודת פטירה, גם כן בויצו? לא נתנו לי. בויצו. בויצו. זה היה בן הבכור שלכם? לא. הבן השלישי. השלישי. אחרי שולמית. שולמית ילידת 51, יחיאל 48 הגדול, וזה אחרי שנכנסנו לשיקון, אז היא נכנסה להיריון, הביאה את הילד הזה, ונעלם, לא יודע. איפה נולדה שולמית? בחדרה. ושם בבית, לא... בבית יולדות. לא היו בעיות? ילדה? לא. ויצאה לה, נתנו לה. אה, בסדר. אבל מה שקשה לי להבין, אשתך ילדה, ואני חושב שלמחרת שלחו אותה הביתה, לא? לא. כמה זמן? נשארה 3 ימים. נשארה 3 ימים בבית, כן, חולים. בבית חולים. והילד איתה. כן. ואחרי זה שלחו אותה הביתה, ואמרו לה שהיא לא יכולה לקחת את הילד, כי היא לא מסוגלת לטפל בו. אני לא יודע. אני לא יודע, וזה לא שמעתי. אני לא יודע. מי אמר שישלחו אותו לויצו? אני לא אמרתי, לא יודע. אני אשאל את האישה. את האימא? כן. אני לא יודע. עקום. את זדה? כן, אני זדה, כן. אז משלימה את העדות... האם סעדה קורש. שרה קורש. טוב, ספרי לנו איך זה קרה שמבית החולים שלחו אותו לויצו. בסדר, אני אסביר לך. אני הייתי בהיריון, בסדר גמור, הגיע זמן הלידה. תסלחי לי, תתחילי מהלידה. את היית בבית חולים וילדת. כן, הייתי בבית חולים, ילדתי, נשארתי 3 ימים, היום הרביעי רוצים לשלוח אותי הביתה.
אני רוצה את הילד, אמרו לא, השאירי אותו, עוד כמה ימים נביא לך אותו, עוד זה, עוד זה. זה הכל. הלכתי הביתה בוכה, בעלי היה מסכן, מחפש עבודה, יש לנו שני ילדים, אין לנו מי ישמור עליהם. אני באתי, ישבתי אצל הילדים בוכה, שני ילדים, והוא הלך, והוא מחפש, הביאו לי את הפתקה איתי, מבית חולי. הביאו את הפתקה, אני אמרתי לו, תראה, אני שומרת על הילדים האלה, אין לנו אף אחד, אין לנו פרנסה. ואתה תלך לעבוד ותלך אחר עבודה, תלך את הילד, וזה הכל מה שהיה. אין לנו שם, אין לנו כלום. אבל כאשר ישבת שם, חשבתי שיש לך עוד... לא, אני לא רציתי... מדע, כי אני שאלתי, מה פתאום מבית החולים העבירו לויצו? אני אמרתי לך, אני לא רציתי להתערב מותק, זה בית המשפט, אני לא כל הזמן בבית המשפט. אני אמרתי, אתם תגידו לי, אקום, אני אקום, אגיד מה שאני צריכה להגיד, זה הכל. אבל את לא יודעת איך זה קרה שהעבירו את הילד? לא קרה שום דבר, אמרו לי, לכי הביתה, הילד... נשמור עליה כמה ימים, נשלח לך אותו. אמרו לך למה הם רוצים לשמור עליו עוד כמה ימים? ישמור אותו לויסו גם. אמרו שהוא חלש, אולי חולה. כן, אמרו שהוא יהיה יותר מלא, יותר בריא. תקחי את הפתק. הוא היה קצת קטן? לא קטן, לא שום דבר אחר חלב, כמו כל הילדים שלו. הנה אחים, אח שלו, אז הוא יותר גדול מהילד הזה. בסדר, אבל... את הפתק שלויצו נתנו לך לפני שעזבת את בית החולים? לא, שאני עזבת. שאת הלכת אחר כך שוב, לא, בעלך הביא את זה. זה בעלי, כן. לא, נתנו לה את הפתק. כשעזבת את בית החולים ושלחו אותך הביתה. כן. ואמרו לך שהילד יישאר ויגדל עוד קצת. כן. כבר אז נתנו לך פתק? בדיוק, נתנו לי. ואמרו שיעבירו את הילד לויצו. בדיוק, מותק. כן. אותה היום, אותה הרגע, נתנו לי רגע פתק. הלכתי הביתה עם הפתק. בלי בסדר, ילד. זה מה שרצינו. זהו. תגידו, אחרי הרבה שנים קיבלתם, כמו יתר המשפחות, צו גיוס או... איזה לא. פתק לבחירות. לא, או... לא, לא. לא קיבלתי. לא, שום דבר. זהו, נעלם ונגמר אין לו, מעט. אין לו שם, אין לו כלום. וגם תעודת לידה לא קיבלתי. לא. לא נתנו לנו לא תעודת לידה. ולא... אני בכיתי וצעקתי, אמרו לי אם תעשה בעיות, אני זוכר. נביא לך שוטר, יכניס אותך בצוח. עכשיו, אתה הרי איש דתי, נכון? וכשהוא היה בויצו, הוא כבר עבר את השמונה ימים. ביקשת לעשות ברית מילה? כן, אמרו עד שיתחזק קצת, עוד שיהיה 3 קילו, אמרו לי, אני יודע, כך אמרו. רק אז ייתנו לך רשות לעשות ברית. זאת אומרת, אם אני מבין, אז 4 ימים הוא היה עם אמא, אחרי זה שבוע, שבועיים, בויצו, ובזה נגמר. זאת אומרת שהיה בין 20 יום בערך. לא יודע. 20 חודש, אני הלכתי, אני לא זוכר, לא זוכר, באמת, אסור לשקר, אני יודע שהוא היה בסדר, אבל עוד דבר אחד, אתה אומר שאתה התחלת לצעוק ולבכות, זה היה בויצו, לא? כן, בויצו. לא בבית חולים. בויצו אמרו לך שאם תעשה בעיות יקראו למשטרה? אמרו לי, מה אתה לא מאמין לנו? מה אתה באת לצעוק כאן? אמרתי להם, תראו לי איפה הקבר, אני הולך לראות. אמרו, מה אתה לא מאמין לנו? אתה רוצה לעשות בעיות, ניקח אותך בית סוהר. ותישאר כל הזמן בבית סוהר. אני פחדתי. והלכתי הביתה, אמרתי לי, אשתי הגעתי ובוכה. אמרתי... אלוהים גדול, מה נעשה? לקחו לנו, לקחו. ואמרתי מת, אני האמנתי שמת. זהו. ואני לא עשיתי שום דבר יותר. אנחנו לא גנבנו, לא עשיתי אנשים כאלה. היא הייתה בוכה כל הזמן, התעצבנה, וזה, כל הזמן. איפה הילד? למה אתה לא דואג? אמרתי לה, הלכתי. הלכתי דואג. ובכיתי וצעקתי. אמרה, מה, אתה לא, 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 לא יכלת להביא אותו, לא יכלת. התחילה, הייתי, לא ידעתי מה לעשות. טוב, תודה רבה. הדרי, שושנה, בבקשה.
רצוי, את מי שיודע את הפרטים הטובים ביותר. רצוי. תיק 310. מה שם האמא? צעירי מירה, אני פשוט, אני אעזור לה מפני שהיא לא שולטת אותה. תעזרי, אבל... צעירי מרים. צעירי מרים, היא תוכל להעיד משהו? כן, כן, מה שתשאל אותה היא תענה לך. טוב. פשוט אני... את האחות? אני אחותה של... של ירדנה? של ירדנה, נכון. מעידה גברת מרים צעירי בתיק 310 על 95, ואני מזכיר לך גברת צעירי שאת צריכה להגיד את האמת, את כל האמת ורק את האמת. את כל האמת. זה בסדר. עכשיו אתם עליתם מתימן? כן, כן. ובאיזה מחנה שיקנו אתכם? אני יכולה לדבר במקום על פשע. כן, תגידי לה. 38. הם לא היו במחנות עולים. רגע, עלו באיזה שנה? 1938. טוב, עלו ב-1938. והם לא היו במחנות עולים. כן. בהתחלה הם היו ברחוב עלייה, שם היה מחנה עולים, אבל מאחר והייתה להם כאן משפחה, ההורים שלה עלו בשנת 25, אז הם קלטו אותם. תל אביב היא הייתה. בתל אביב, נכון. טוב, זאת אומרת שהיה לה בית משלה, שיקון משלה? לא, או... לא שיקון, זאת אומרת, בצריף, הם גרו קודם בשכירות, ואחר כך כן. אבל לחוד. כן, כן. לא... לא תחת מרות של איזה... מחנה או משהו. הנהלה של מחנה או מישהו. לא. עכשיו, והם היו קשורים לקופת חולים בקשר לטיפול הרפואי? לא, זה לא קופת חולים, זה של מחלקה סוציאלית, זה מין מרפאה כזאת. זאת אומרת, זה לא היה... זאת אומרת, כאשר היא נשלחה לבית חולים, היא ילדה בבית חולים. היא ילדה בבית חולים הדסה. הדסה. בתל אביב. ילדת תאומות. ילדת תאומות. והיא נשלחה על ידי המחלקה הסוציאלית הזו. כן. הנה היא מנענת בראש. עכשיו, ילדת תאומות, ונאמר לה שהתאומות... אחת נולדה 2 קילו, ואחת נולדה 2.5 קילו. אחרי שהיא ילדה את התאומות, שלחו אותה מבית החולים לבית הבראה. כן. משום שהיא כנראה הייתה חלשה. והיא כל יום מבית הבראה הייתה באה לבית החולים, 3 פעמים ביום, להעניק את התאומות. איזה בית הבראה זה, את יודעת? לא. זה יודעת בתל אביב היה? איפה זה? ברחוב אבנה. ברחוב? על יד הדסה. על יד הדסה שם היה, ברחוב יבני היא אומרת. כן. תראו, לא יכולים לשמוע קולות מכל הצדדים. אם את רוצה, תשבי על ידם. ו... כן, ו... באחד הימים, כשהיא באה להעניק אותם... אז היא הייתה מיטה אחת ריקה. כן. אז היא שאלה, איפה הילדה? רגע, סליחה, יש גם לפני זה. כל יום שהיא הייתה באה להעניק, היא הייתה שואלת את הרופאה. שהייתה בודקת את הילדים, מה שלום הילדות, מה שלום התאומות, היא אמרה לה, בסדר גמור, הן בריאות וחזקות. כן. ובאותו יום, כשהיא באה להניק, היא רואה שבמיטה אחת ריקה, והיא שאלה, איפה הילדה? אז אומרים לה, למעלה. אז היא עולה למעלה. היא רואה שזה לא מוביל לשום מקום, זה הגג.
אז היא יורדת והיא אומרת, איפה למעלה? אין, איזה גג? למה אתם אומרים לי למעלה? אז הם אומרים לה, מתה. אז היא אומרת לה, אבל רגע, איך רגע, זה... רגע, אמרו זה אנונימי, את יודעת מה זה אנונימי, זאת אומרת, לא ידוע מה. מי אמר לה שהתינוקת מתה? מי אמר לך שהתינוקת מתה? המנהלת של בית ספר. של בית החולים. של בית החולים. המנהלת של בית החולים, שלחו אותה אליה. כן. היא אמרה לה שהיא מתה. מה את צריך? יש לי הרבה ילדים. ואז היו לה כבר היינו, זאת בעצם הם בנות הזקונים היו, כבר היו 10 ילדים. אז בדרך שהיא ירדה והיא אומרת לרופאה שהיא כל יום בודקת אותה, הם אומרים שהילדה מתה, איפה הילדה? אז היא אומרת לה, אל תאמיני, הילדות בריאות ושלמות. והיא אמרה לה, עוד פעם נעשה הנבלה הזו? עוד פעם נעשתה הנבלה הזו? ככה הרופאה אמרה לה. אז היא... אני רוצה שהיא תאשר את זה. אמא, תגידי את, תספרי את. לקחו לי כילדה, לקחו לי כילדה, הילדה לא מתה. אני בקרדה בריאות חליפו. תעני לי על שאלות. את פגשת את הרופאה. כן. ואמרת לה שאמרו לך שהילדה מתה. ומה הרופאה אמרה לך? הילדות בריאות חזקות, בריאות הילדות שלי. על שתיהן? בסדר, כן, הן שתיהן. שתיהן, מה עוד אמרה לך הרופא? הרבע אז אמרה לי, לקחו לי כילדה, לקחו ילדה. את אומרת שהרופאה אמרה, אל תאמיני. לא, זה מנהלת. זה אחר כך ירדה למנהלת שאחראית על הבית חולים. ירדת על המנהלת. תסלחי לי, מי כתב את המכתב? את. אני, כן. ואם כתוב פה שהרופאה ענתה לאמי ואמרה לה, אל תאמיני, התינוקות בריאות וחזקות, אני בודקת אותן כל יום ואין להן כלום. כן. אז מה זה, המנהלת או הרופאה? לא, זאת הרופאה שבודקת את הילדות. כן, אחר כך, אחרי שהמנהלת אמרה, הרופאה אמרה לה את זה, היא ירדה להנעלה, למנהלת, הייתה שם מנהלת של בית החולים. נשמע אותה מספרת את זה. עכשיו שירדת למנהלת, אמא, תספרי מה היה? אני ירדת, אני אשאל על מנהלת, איפה היא הילדה לשנייה? אמרה ילדה שנייה... אני לא יודעת, יש לי הרבה ילדים. יש לך הרבה ילדים? אמרה לי ככה, אני לא יודעת, יש לי הרבה ילדים. ומה עוד, אז מה אם יש... ועד אמרה, אני לא יודעת, תשאלי, אני לא יודעת. התעלמה ממני, אני לא יודעת. אני אמרת לה הרבה... האם זה נכון שהמנהלת אמרה לך, יש לך הרבה ילדים, ולא נורא עם אחד פחות. כן, אמרה לי ככה. אחר כך אני אמרת לך, היה לי 20 ילד, ולא ילדות. אני לא מתפטרת, הילדה שלי, אני רואה הילדה שלי. לא מתפטרת. אני רואה הילדה שלי, הילדה שלי בריאה וחזקה, ורפאת אמרה, לא כחול ערכי, ושמעו, שמעו אותי. חמאת תגיד לי, הילדה לא כחול. הילדה בריאה וחזקה, הם בשום דבר. היא בריאה והיא גדולה, אגדל מן אחת שלה. אני מתכוונת שעכשיו שתי הבנות, אחת שקלה 2 קילו ואחת 2.5. אז לקחו את הילדה הגדולה ואת הקטנה יותר השאירו. זאת אומרת, ירדנה הייתה עם משקל יותר גבוה. כן, כן. סליחה, יש כאן גם תעודת לידה של יעל. יש כאן, מופיעים כאן שמות של רופאים שהודיעו על הלידה, או שאת כל זה אז אפשר לוודא ולראות אם עדיין נמצאים להזמין אותם. זה תעודת לידה. זה תעודת לידה של יעל. דוקטור... לא של ירדנה. לא של ירדנה. לא. ועל ירדנה יש לכם איזה מסמכים? לא, אני עוד צריכה להמשיך את ה... אחר כך אמא שלי הלכה לאבא שלה
וביקשה, כי הם היו יותר, אבא שלה היה יותר בעניינים. ותיקים, כן. כן, ותיקים יותר. אז אבא שלה יחד איתה, וכל המשפחה הלכו לוודא ברבנות, לשאול, כי תעודת פטירה, חברה קדישה, לראות אם יש איזה סימנים, זאת אומרת, הם רוצים לראות, הם רוצים לקבור, הם רוצים לדעת. ושום כלום הם לא מצאו, ממש כלום, לא ברבנות, שום דבר שמעיד שהילדה מתה. ומאז לא קיבלתם איזה שהם ניירות, כלום, צו לא, גיוס או לא, דבר דומה, לא, שום דבר. לא, כלום. את רוצה את זה בחזרה? אפשר להשאיר עם זה, אבל... לא, אנחנו... לא, לא, נצלם את זה. נצלם את זה. בסדר, כן, כן, אם אפשר. טוב. אתם לא פניתם לוועדות אחרות? לא, לא פנינו, כי קשה לנו היה להאמין שיעשו משהו כדי לעורר את הבעיה הזו. אבל היו שתי ועדות, ולמה פניתם דווקא לזו? כי ראיתי שכאן זה ועדה יותר רצינית. הוועדות שהיו, הן היו תלויות, כך נראה, כך... אז כאן זה ועדה בלתי תלויה, אז אמרתי שזה יחקר יותר לעומק. תשאלי את האמא, אמי זוכר, הרי הייתה כבר ותיקה בארץ, לא כמו העולים שהגיעו וישר למחנות. היו עוד מקרים כאלה שהיא יודעת? אתם גרתם באזור הקרם, נכון? לא, ביד אליהו. יד אליהו. אם היו עוד איזה מקרים כאלה? את מכירה עוד איזה מקרה כזה שקרה? ילד בן תמניה, בן של תמניה, ילד. כן, היו מקרים. לא לקחו אותו, אלא לקחו, חיבצה, חיבצה, אדם לא הלכו בו, מסענו, לקחנו מהר מן אסלהון. היא מספרת שילד אחד של תמניה, אישה אחת שהיא מכירה, לקחו לה אותו, אבל היא חיפשה וחיפשה והספיקה לקבל אותו בחזרה. והיא אמרה לי, הילדות שלי בריאות חזקות, כל יום אני בוא לילד שלי ואני רואה הילדות שלי בריאות. בריאות חזקות, שנהון, זה לקחו לי. כולה לה, חתר במחלקה שהדו הנהון אולי לקחו לי, לקחו לי. אמרה לקחו לי. טוב, תודה רבה לך. היא בריאה. תחכו כמה דקות והוא יחזיר לכם את זה. אני מדבר בחיות, אני לעורה. העד הבא הוא מר רוני אליהו בתיק 311/95. טוב, אני מזכיר לך שעליך לומר את האמת, את כל האמת ורק את האמת. כן. אני מניח שאתה מעיד מפי אמא שלי, אמא שלך, ואמא שלי עוד בחיים, אבל לא רוצה להרער עליה את שיווי משקל. את שיווי משקל. לי נעלם שני אחים. כן, הוריי עלו בשנת... רגע, כן. רגע. סליחה. אתה מתחיל בזה שנעלמו שני אחים וגם השנים שבהם נעלמו. כן. אבל אתה לא נותן שום שמות. יש שמות. איפה? אולי בסוף. אחד בשם רימון. דוד. כן. ושל השני? רימון. כן. לא. רגע, רימון לא ראיתי. בסוף אתה אומר, נודע לי שאחי דוד אליהו חי וקיים. כן, ונמצא... אז זה כנראה הילד שנעלם. כן, עכשיו יש לי גם תמונה שלו שצילמו אותו שבוע לפני שלקחו אותו, באו, צילמו אותו ואותי. טוב, ספר את... דוד טוב, הוא אבל... יליד 1953? כן. רגע, אבל אם אתה כבר תורם את השם דוד, השם של האח השני זה... רימון. חסוי? לא. רימון. לא, רימון.
למה את התיק? עכשיו המשפחה עלתה מתימן? לא, המשפחה שלי עלתה בעיראק, מעיראק בשנת 50, סוף שנת 50 בדצמבר. ואיפה היו ההורים? היו הראשון נולד, הראשון זה הראשון דוד. זה אני. הראשון זה אני. השני זה רימון, השלישי זה דוד. ורימון נולד במעברה ברחובות? במעברת גבבה ברחובות. בשנת 52 בדצמבר. עכשיו כשהלכתי לבית חולים הם בכלל הוציאו לי שהוא נולד כביכול בקיץ. במאי משהו כזה. הוא נולד בדצמבר, אמא שלי ילדה אותו באוהל. את רימון. את רימון. באו אליה למחרת הרופא וטיפת חלב, אמרו לה, תני לנו אותו, ניקח אותו לבית חולים אסף הרופא, נרשום אותו ונחזיר לך אותו. והיא נשארה באוהל? היא נשארה באוהל. עכשיו, למחרת נסע אבא שלי, אחרי 24 שעות שהוא היה אצלה, היא ניקה אותו וחיתלה אותו והכל, לקחו לה אותו. למחרת היא נסעה לבית חולים, אמרו לה נביא לך אותו, אנחנו נביא לך אותו. כל יום היא הייתה שואלת אותם, אחרי שבוע אמרו לה, הילד מת, את עוד צעירה, תביא ילדים, אל תדאגי, הילד מת, לכי הבית. זהו זה. זה נכון שמה שכתבת שאימך הייתה אז... היא הייתה בת 15. 14. 14. היא ילדה אותי בת 13, אז אותו בת 14. זאת אומרת, אתה נולדת ב-51. ב-51. רימון 52 ודוד ב-53. אז הוא נעדר שם אחרי 10 ימים מהלידה בערך. בערך 10 ימים אחרי הלידה. אחרי שבוע אמרו לה, ילד מת. אל תשאלי עליו עוד. את עוד צעירה? היא הספיקה להעניק אותו? היא העניקה אותו, הוא היה אצלה 24 שעות. יום אחד. כן, מה עם השני? עכשיו, הדגש יותר הוא על השני, כי השני הוא היה בן שנה וחצי בערך. עכשיו, בבוקר, שבוע לפניכם, באו מטיפת חלב. רגע, הוא נולד ב-53? בן שנה וחצי. בבקשה שלך כתבת בן שבוע וחצי. לא. הילד השני בן שנה וחצי, יש לי... כתבת שבוע וחצי. כן, אז תיקון, סליחה תיקון. טעות. רגע, והוא יותר קטן מרימון. הוא יותר קטן מרימון. אז מתי קרה אצלו המקרה? ב-55? לא, ב-54. הוא נולד ב-53. 53. דוד, כן? דוד. שבוע לפני שהוא נעלם, באו, צילמו אותו ואותי. איפה? באיזה מקום? במעברה. איפה שהיו גרים ההורים. בבית תינוקות? לא, לא, לא. לא, באוהל. הנה, יש לי פה את התמונה. כן. באו, צילמו הרבה תמונות. רק אמא שלי קראה את הכל, זה נשאר אצל קרוב משפחה וקיבלתי את זה. תראה לה. שבוע לפני כן. מאיפה באו לצלם אותך? מעלת המחנה? לא, טיפת חלב של המחנה. היה שם שני אחיות ורופא. צילמו את הילד והם התרכזו בילד הזה. הם צילמו את כל הילדים או רק... לא, לא, רק שנינו. ומי זה האדם המבוגר? אבא שלי, זכרון לברכה. אז אבא שלך הצטלם עם הילדים. כן, הם צילמו אותם, באו לצלם, אמרו, תמונה מזכרת מהמחנה. והם התרכזו בילד הזה שהם לקחו. אחרי שבוע היה שכן שלהם שם, היה לו אוטו, והוא היה שם מאחר, קראו לו דהות רזל, הוא היה בעל... האדם, לפי הסיפור של ההורים, הוא היה מפחיד כזה. אמר לה, הילד נראה לא מרגיש טוב, אני אקח לך אותו לבית חולים. מי, דוד רזל הזה? דוד רזל הזה. היה לו איזה תפקיד שם? הוא היה בעל זרוע באזור כזה, מאחר כזה, היה מוכר שם באזור כבעל זרוע, והיה לו רכב שם, הוא היחיד שהיה לו רכב במחנה. מה זה באזור? במעברה? במעברה. והיו פוחדים ממנו כולם. הוא אמר לה, הבן הזה נראה לא מרגיש טוב, אני אקח לך אותו לבית חולים. הוא לקח אותו לאסף הרופא, ואבא שלי בא בערב אחרי העבודה, שואל אותה, איפה הילד? בבוקר שיחקתי איתו.
בבוקר הוא היה בסדר, איפה הוא? אמרה לו, הוא לא הרגיש טוב, אני לא יודעת, לקח אותו לבית חולים. הלכו למחרת, אמרו להם, הילד מת, אין ילד. זהו זה, וזו התמונה של שבוע ימים לפני שהוא נפטר, הילד בריא וטוב והכל. אז אני בשנת 83 הלכתי למרשם התושבים לשאול מה עם הילד הזה, אמרו אין תעודת פטירה, אין כלום, ושלחו לי מסמך שאין תעודת פטירה ולא רשום במרשם בספר הפטירות. רגע, אבל לא פניתם לדוד רזל הזה, הוא לקח את הילד. הפסתי, ניגשתי למפקד האוכלוסין ב... עזוב את המפקד, דוד רזל אתה אומר שהיה מחר במעברה. כן. לא, הלכתם אליו. הלכו אליו, אמר מת, אין מה לעשות, מת. ואחרי זה ההורים שלי עברו בכלל מהמעברה. עכשיו אני כשגדלתי רציתי לחפש את הקור, רציתי לעלות על הדוד רזל הזה, לא מצאתי אותו. באתי לירושלים, מפקד האוכלוסין, שאלתי, בירתי, לא מצאתי. עכשיו דרך חבר אחד במס הכנסה בשנת 82, בשנת 82-3, במחשב הוא לחץ, הוא אמר לי, אני אגיד לך משהו, אבל אני לא רוצה שאף אחד ידע. אח שלך חי וקיים ונמצא בתיק חסוי 7753 ירושלים. מי זה האח? דוד? כן, כתוב ככה, בדבר פרטים עליך לפנות לתיק חסוי 7753 ירושלים. אתה יודע באיזה משרד, מה זה תיק חסוי? היה כתוב ככה. האם זה אימוץ? אני לא יודע. הוא גם לא אמר לך. כתוב ככה, בדבר פרטים עליך לפנות לתיק חסוי 7753 ירושלים. זה מה שהיה כתוב במחשב? במחשב. אין לך תדפיס בכתב? אין, הוא לא רצה, הוא רק יראה לי את זה, והוא לא רצה שזה יבוא לי, תראה, זה יכול לסכן לי את מקום העבודה, יש המון מקרים כאלה, והוא קרא את זה לידי. הוא לא אמר לך המחשב של איזה משרד זה, אם זה של משרד הפנים? של מס הכנסה זה היה. מס הכנסה. של מס הכנסה. זה לא משרד הפנים, מס הכנסה. אבל לא אמרת שהוא בדק, שהוא נכנס למחשב של משרד הפנים? אני לא יודע, הוא נכנס לאיזה חדר, הוציא לי את הפתק, אמר לי רוני, תראה את הפתק הזה, תקרא אותו. זה יכול להיות תיק חסוי של מס הכנסה. כן. ואני משמיד את זה, תיק חסוי 7753 ירושלים. אז מה אתם חושדים? אני, לפי דעתי, תשאל, אני חושב שהילדים האלה חיים וקיימים. אז אתה מדבר על דוד, או שאתה מדבר על כל הילדים? לא, אני חושב... אנחנו מדברים על דוד. אני חושב שיכול להיות שמסרו אותו או מכרו אותו לאיזה משפחה והעלימו אותו. כי לא יכול להיות שילד כזה שבוע לפני כן, אם תסתכלו בתמונה טוב טוב ותראו איך התרכזו עליו, שהוא יחייך והכל, ואחרי שבוע הילד, ילד כזה נפטר. זה לא, לא הגיוני. אנחנו קיבלנו טיפול טוב מאוד. אנחנו במשפחה, נשארנו 5 אחים, הכל בסדר, כולם בריאים ושלמים. אגד לי, אתה נותן פה את מספר הזהוי של דוד. כן. זה נלקח מ... ממשרד הפנים. ממשרד הפנים. אבל אם הוא היה בן שנה וחצי, היה לכם תעודת לידה כבר שלו. אני לא יודע, תעודת לידה לא מצאתי בבית, אני חיפשתי הכל, לא, תעודת לידה לא מצאתי. טוב, יש עוד שאלה. טוב, תודה רבה לך. כן, כן. שלום. סליחה, אפשר לדבר? רק רגע. זה תיק של שרה סעיד. זה התיק האחרון, אז אולי כדאי להקדים את הגמיים. רגע, יש עוד 3 תיקים. יש עוד 2, אבל 3. חוץ מזה, לא? חוץ מזה עוד 2. אבל
תסלח לי, מי הגברת הזו? מעידה כעת הגברת שרה סעיד בתיק 314/95. אני מזכיר לך שעלייך לומר את האמת, את כל האמת ורק את האמת. בבקשה. אני אחד מאלו שנאבדו להם ילדים. אני באתי מהתימן ב-49, הייתי בהיריון בילד, הגעתי למחנה עולים בחודש השמיני. בראש העין. בראש העין. כל יום היום באים בגורת לאהולים, איזה אישה היא בהיריון, רושמים אותה. עד שהגע הזמן, ילדתי באחות, לקחו אותי ישר לבית חולים דג'ני, ילדתי ביפו, את הילד. נשארתי שבוע ימים עם הילד, הביאו אותי לבית התינוקת, יראו לי איפה הילד נמצא, אני אלך ערב בוקר לניגותי וחזירו אותי, אני באוהל. עד גיל 5 חודשים הילד נשאר בית התינוקות, והייתי הולכת רגיל לניג אותו, וערב אחד הלכתי בסוריים לקרות בערב, בשעה 9 הלכתי, אין ילד במיטה. התחלנו לעשות ולא רגני כמו האימות שערוריות, הילדים לא נמצאים במיטה, אמרנו אולי יחליפו להם מיטות, אולי יחליפו חדרים, היינו קשה לנו עד לדבר עברית, היה בשבילנו מאוד קשה. וזהו, הייתי אומרת אבל אין לי שום מסמך, אני אומר לא, שתסתדרי, ירשמו לך אותי, יבואו לך תעודה, אין לי כלום ביד. כל יום ראיתי מגן דוד, רסה, אין. אבלו ללכת לבגר אותו, אמרו לו, חכו חודש ימים, יבוא אותו מאורגן, ייקח את כולם. בסדר, חיכינו חודש ימים, קראו ברמקול, שמי שיש לו ילד, ילך לבגר, יבוא למחן. הלכנו אולי 20-30 איש, לשריפים, הגיעה אחת בשם שרה עזיירי, היא הייתה תימניה. שרה או יונה? לא, שרה הייתה. עזיירי. היא לקחה אותנו, אמרו לה שהיא תלך לראות לנו, הלכנו לשריפים, נכנסה עם הרשימה, חיפשה אין. אמרו בבר יעקב, הלכנו לבר יעקב, היא אמרה לנו תשבו כאן, אל תכנסו. ישבנו, היא נכנסה, היא באה, מת, ככה, כאילו היום. לא שמות, לא תעודת פטירה, לא כלום. התחלנו לבכות ולעשות בלגן באוטו, כולה אימות. חזרנו לראש עין, אמרנו אנחנו לא נתאבל, אין תעודת פטירה, אין חתיכת קבר, אין כלום. וזה מה שהיה לנו. לא היה לי, אני הראשונה, שום מסמך, למה? אני באתי מבית חולים, ישר לבית התינוקות. וזהו, לא היה לי שום מסמך. אמרו שאני אסתדר, הם יתנו לי תעודת לידה, הילד קריתי לה נחום. אני נפלתי בדרכים מהגמל, ואלוהים הסיל אותי, ובעלי אמר, אלוהים ריחם עליי, נקרא לה נחום. תגידי, אז הוא היה בן 5 חודשים? כן. ואת הנקת אותו 5 חודשים? תמיד. עכשיו, אחרי שילדת אותו בדג'אני, באת יחד איתו לבית התינוקות. במגן דוד לבית התינוקות. ופתאום יום אחד אמרו לך שהוא בצריפין. למה אמרו לך שהוא בצריפין? שהוא היה חולה? מה אמרו שהוא היה חולה? ולא, איך בסורה אם אני נקתי אותי בריא ושלם, ולקרות ערב, היינו 3 ימים, 3 פעמים. ב9 ירדנו כן, כל לילה. כן, אנחנו יודעים. אין. תגידי, זה היה בן הראשון שלך? לא, יש באתי עם ילדה בת שנה, גם היא לקחו אותה, וערב אחד אני בגיסתי, התגנבנו, שברנו את החלון ולקחנו אותה. תראי, כאשר חזרתם למחנה, הילד היה אצלך או... איזה מחנה? לראש העין, מדג'אני. לאן הגעת? לבית התינוקת לקחו אותי איתו. זהו, מה, אני שואל. כן, הוא... הראו לי איפה הוא, והראו לי איפה אני אלך ולחזור. זהו, ואני הייתי באוהל. את הלכת פעם ביום אחד, הלכת באחר הצהריים, ובערב כבר אמרו לך שהוא מת.
אבל את אמרת... לא אמרו לי שהוא מת, אמרו שהם לקחו אותו, הוא חולה. לקחו אותו לאן? לצריפין? לצריפין. אחר כך הייתי... ואמרו לך, נדמה לי שאת אמרת, שאמרו לך, בעוד חודש בערך יביאו אותו. אותו, לכולם, ולכל ללכת לבגר אותם. לא אמרו לי באותה רגע שהוא מת. לא אמרו לי. רק אחרי חודשים שהלכנו לבגר, אמרו, בגרו בשריפים, הלכנו בריעגו, נכנסה אחד עם רשימה, מת, מת, לא אמרה שמות, איך זה? לא רגיד שמות. זאת אומרת, כאשר הלכתם מצריפין לבאר יעקב, עם הגברת עוזרי הלכתם, לא? ועוד אחד על יד, אני לא זוכרת השם שלי. בסדר, אבל עוזרי הייתה שם. כן. עם רשימה. אז הייתם כמה... כמה אמהות הייתם? היינו אולי 20-30 משהו, מלא אוטו. כולם הלכו לחפש את התינוקות שלהם. כן, הלכו לבקר על מה שהם אמרו לנו. טוב, והיא נכנסה למחלקות. למחלקות שם, וחזרה ואמרה, מת, מת, מת. מסתערת, כולם מת, מת. על כולם? על כולם. כן, אף אישה לא חזרה שמסו את הבן שלה. 20 נשים, נגיד 20 בערך, כן, כן. חזרו כולם למחנה בלי תינוקות, בלי, ואמרו להם, אמרו להם שכולם כן, מתו. כן, בוכים, לא תאבלנו, לא תעודת פטירה, לא כלום. מה לעשות? השלמנו עם זה, בכינו, לא עזר לנו, כלום. תגידי שרה, העוזרי הזו הייתה בצריפים ובבר יעקב. לא, היא הייתה בבית... או רק הייתה במקום אחד. הייתה בבית התינוגות. והיא לקחה אתכם גם לצריפים וגם לבר יעקב. כן, כן. היא לקחה אותנו, נלך לבגר. את יודעת אם היא עוד חיה? אני באמת לי דעת, לדעת מעדי, אין לי מוזר. היא הייתה תימניה, ילידת הארץ. היא הייתה, לא יודעת, היא סנעניה. סנעניה. כן. ולמה הביאו אותה? היא הייתה אחות או שהיא הייתה... מתנדבת. למה הביאו אותה? שאנחנו לא ידענו עברית שהייתה מלמדת אותנו. היא הייתה מתנדבת. כן. איך השם הפרטי שלה? שרה עוזרי. שרה עוזרי. כן. עכשיו תגידי, מה שם בעלך? בעלי זכרן כבר נפטר. מה שמו? יעקב סעיד. יעקב סעיד. עכשיו תגידי, למה לא פניתם לוועדות הקודמות? מי יפנה? אני לא ידעתי לאן לפנות. בעלי כבר נפטר, והוא אמר תשמעי אם זה על כולם, אז מה נעשה? וזהו. אבל מה, לא רוצה לקבל על דעתו שהוא יתאבל. הוא אמר, הילד חי, אני לא אתאבל. וזהו. אני לא באתי עם 10 ילדים, באתי רק עם ילדה אחת. טוב, גברת סעיד, תודה רבה לך. תודה רבה. זה שושנה גרמה. לא הגיע? העדה הבאה, שושנה גרמה, בתיק 312 על 95. אני מזכיר לך שעלייך לומר את האמת, את כל האמת ורק את האמת. עכשיו, כהקדמה, את יודעת את העובדות מפי? אמי. אמך? ששמה היה שולמית? עדיין. טוב, בסדר. שולמית. שרעבי. וגם אבא נמצא, עמרם. אבא עדיין גם בחיים, עמרם. שרעבי. אז איך זה שרעבי ואתם גרמה? את גרמה? ניסיתי לניסים. אני נשואה לניסים. את קיבלת את השם ממנו. כן. ואת מדברת על האחי? אני מדברת על אחותי. אחותי. מרים. עכשיו זה ברור.
עכשיו את אומרת, ואני פשוט כדי לחסוך זמן מקדים את זה, שההורים עלו מתימן בשנת 48 ושוכנו במחנה עין שמר. נכון. את נולדת פה בארץ או עלית איתם? אני נולדתי לא נראית שעלית איתם. אני נולדתי פה במעברה, המעבר מהמעברה לשיכונים. טוב, במרים, אז בזמן נולדה, שהיו מרים, מרים נולדה בתימן. בתימן, והיא בת כמה היא הייתה כאשר הם עלו? שנה וחצי. את כותבת שאימך נתבקשה לאשפז את אחותך מרים בת שנה וחצי. כן. וטענה שהיא חולה בשלשולים. נכון. ואימך לא הסכימה לאשפז את הילדה, ואז לקחו לה את תלושי האוכל, והיא לא יכלה להתקיים. במשך שלושה ימים היא חיפשה אוכל באשפה. שנתיים? שלושה ימים. שלושה ימים. כן. לא שמעתי טוב. ואז היא נכנעה. אז היא נכנעה, כי היה לה עוד שני ילדים חוץ ממרים, שלושה ילדים, חמישה נפשות. איך אפשר להתקדם? וגם הייתה בחודשי הריון מתקדם. נכון. בלי מזון. אז היא ניגשה למנהל המחנה. נכון. היא ניגשה למנהל המחנה אחרי שלושה ימים, שקראו לו בוקי, אותו היא לא תשכח. את יודעת יותר פרטים עליו? שם פרטי או משהו? שם פרטי היא לא זוכרת, היא זוכרת רק את שמו. היא זוכרת קראו לו בוקי, והיא גם זוכרת את הצצנה שהוא עשה לה ברגע שהיא באה לבקש את התלוש. הוא קם מהכיסא והוא צרח עליה, את לא מתביישת? יש לך שלושה ילדים, הרביעי בדרך, את מתעקשת? תמסרי את הילדה, תקבלי אוכל. לא תמסרי, לא תקבלי. לא, אבל פה זו נקודה שייכת מאוד לעניין. למי למסור? לבית התינוקות? למרפאה שבמחנה עין שמר. למרפאה במחנה עין שמר. וברגע שלקחו לה את התלוש, את הכרטיסים, היא שאלה למה לקחתם לי, אמרו לנו זה הוראה. זה הוראה, תגשי, תבדקי. היא לא הבינה. עברית היא לא דוברת. עד היום היא גם לא דוברת כל כך טוב עברית. היא לא הבינה. היא אמרה, לא, אני לא אמסור את הילדה. היא חשבה שהיא תסתדר בלי אוכל. אבל מאחר והייתה הקצבה לכל משפחה, כמה אפשר להתקיים, היא הלכה לאסוף אוכל בזבל, וגם שם כבר לא נמצא, כי כל אחד היה לו את המנה שלו. אחרי שלושה ימים, הציעו לה, תלכי למנהל המחנה, אולי הוא יוכל לעזור לך. טוב. ואז קרה המקרה. הפרטים האלה... טוב, אני רשמתי את זה בראשי פרחים. זה רשום, ולא קשור כל כך לעניין. אנחנו מעוניינים יותר ב... הליך שהביא לידי מסירת הילדה. קודם היו לה שלשולים. היא נתבקשה, כפי שאת כתבת, לקחת את הילדה לבית התינוקות, או למרפאה. למרפאה. כן. על ידי מי היא נתבקשה? לילדה היו שלשולים, היא בטח התלוננה בפני מישהו, או ביקשה שיביאו רופא או משהו. הייתה אחות שמבקרת באוהלים, היו כל שמונה משפחות באוהל. הייתה אחות שמבקרת באוהלים. אז האחות הזדמנה. האחות אמרה לה שצריך לקחת את הילדה למרפאה. כן. היא לא הייתה מוכנה, וברגע שהיא הלכה לקבל מזון, פתאום אומרים לה... טוב, זה המזון כבר יודעים, אבל האחות... ביקשה אותה להביא את הילדה למרפאה. למרפאה. כן. כן. עכשיו, אחרי שהיה המאבק הזה בקשר לתלושי מזון, ובסוף אימך נכנעה, אז היא הביאה את הילדה למרפאה. היא הביאה את הילדה למרפאה. ו...
הילדה לא הייתה מוכנה לה, ממש תלשו לה את הילדה מעליה, לקחו אותה בכוח. מה זה, היא הביאה אותה? היא הביאה אותה שיבדקו אותה, אמרו שהיא תקבל טיפול, שיבדקו אותה. והיא לקחה אותה, ואז לקחו את הילדה בכוח ממנה, חטפו מעליה את הילדה, והכניסו את הילדה לחדר סגור, נעלו את הדלת, וכשאימא הייתה באה לילדה, היו נועלים את אימא מבחוץ, משאירים אותה עם הילדה בפנים, והילדה בוכה, אני רוצה חלב, אני רוצה לחם, אימא מבקשת מהאחות, האחות אומרת, אין, תחכי בסבלנות, תחכי בסבלנות, הילדה עשתה את הצרכים שלה ברצפה, האחות באה וגערה באימא שלי, אמרה לה, תנקי מהר, אמרה לה, איך את רוצה שאני נקה? הילדה בוכה, רוצה לשירותים, רוצה לאכול, אני נעולה בפנים, מה את רוצה שאני אעשה? ואז היא נתנה לה סמרטוט והיא נקטה את הרצפה, ואחר כך אמרו לה, תשמעי, צריך להעביר את הילדה לבית חולים בחיפה. הרי כמה זמן היא הייתה בבית התינוקות? זה היה עניין של יום יומיים. יום יומיים. יום יומיים בבית התינוקות, ואמרו לה שצריכים להעביר אותה לבית חולים בחיפה. כן. אמרה, אני לחיפה לא מוכנה. אמרה לאבא שלי, מאחר והילדה נאחזה בה ולא הייתה מוכנה לעזוב אותה, אמרה לו, אתה תיסע איתה, אני לא יכולה, אני לא יכולה לראות את המראות האלה. אבא שלי אמר, בסדר, אני אסע עם הילדה. לקחו אותו באוטו שלוקח את הילדים לבית חולים בחיפה, ממחנה א', לא, אמא שלי הייתה במחנה ג', העלו אותו במחנה ג', במחנה א', עצרו את האוטו ואמרו לו לרדת. אמרו לו לרדת וככה הם המשיכו לחיפה. המשיכה הילדה עם הילדה, האבא? לא, עם אף אחד מבני המשפחה. עם אף אחד מבני המשפחה. ואחרים נסו עם בני המשפחה? זה אני לא יודעת. זה אני לא יודעת. אני מדברת ספציפית על המקרה שלי ממה ששמעתי מאימא. אחרי שלושה, בערך כשלושה שבועות, מודיעים ברמקול שהילדה נפטרה. לא גופה, לא תעודת פטירה, לא קבר, וגם לא ישבו שבעה. כי לא האמינו שהיא. כי לא האמינו. וזה מה שאני זוכרת כרגע, אני פשוט... במשך אבל... שלושת השבועות האלה, ההורים שלך, שניהם או אחד מהם, ניגשו למנהל המחנה כדי שיסדר להם נסיעה לבית החולים בחיפה? לא, הם לא ניגשו לא כי הם היו מאוד תמימים, הם לא הבינו. גם כשהאימא שלי באה לבכות לאבא שלי, הוא אומר, אנחנו בארץ ישראל, תמסרי את הילדה, יטפלו בה, יחזירו לך אותה בריאה. אמא אומרת לו, היא לא חולה, זה סך הכל שלשול של שיניים, של תוחנות, אין לה חום, אין לה כלום. היו לה כבר ילדים קודם. זה שבמטוס, היא אומרת שאפילו במטוס ניגשה אליה מישהי, רואה אותה עם שלושה תינוקות, כן. ואחד בדרך, אומרת לה, בתימנית היא אומרת לה, יא בנת עמי, תשמרי על הילדים שלך. תשמרי אותם קרוב, לה? קרוב אליהם, דומיהם. מי זו אמרה לה? היא לא זוכרת. זה אחת, אחת שעוזרת, היא דווקא אמרה עם העלייה הקודמת, שהייתה עוזרת לתרגם את ה... וההורים לא ראו אותה ברמב״ם בכלל. ההורים לא ראו אותה ברמב״ם, גם לא הייתה להם אמצעים, לא הייתה להם תחבורה להגיע לשם. ואחרי זה קיבלו איזה... קיבלו הודעה ברמקול. ברמקול, אבל אחרי שנים, כמו יתר המשפחות, קיבלו צו גיוס או דבר כזה? לא, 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 לא קיבלו. ויש לה, יש לה עיר שומה בתעודת העולה? זהו, שלהורים שלי אין את התעודת העולה, כל המסמכים... אבל היא הייתה רשומה. היא הייתה רשומה, הייתה גם אין רשומה... אין לכם בקיצור שום מסמך לגבי. אין לי שום מסמך, כי היא גם הייתה רשומה בתעודת זיהוי הראשונה של ההורים, אבל כשעברו מהמעברה לזה והחליפו להם מסמכים, הם לא... אבל לא... את יודעת או ההורים יודעים את מספרי הזהות של עצמם? יש לי תעודת זהוי של אמא שלי. אז אני יכולה לומר לך את מספר התעודת. אז אם הילדה עלתה איתה מתימן, אז... היא הייתה רשומה, היא הייתה רשומה בתעודת. יש לה, יש לה, יש לה מספר זהות, כי... אז זהו שאתה... רשמו בתעודת העולה, רשמו את מספרי הזהות של ההורים. נכון, אני חיפשתי, אני חיפשתי את המסמך הזה ולא מצאתי, אז התברר שהרבה מסמכים הם זרקו, כי חשבו שאין תועלת. אז תני את מספר הזהות של אמא. של אמא, 420-21-97. זה של שולמית שחרביק. כן, כן. יש לך גם של האבא? לא, אני לא הבאתי את של האבא. 420-21-97. אז 3696, שולמית שחרביק. ו...
והיו עוד שני אחים. שני אחים מעליה. היו אח, אח שגר היום בזיכרון. אני שאלתי אותו אם הוא זוכר פרטי, והוא אומר שהוא לא זוכר, כי הוא היה בן ארבע. זה 200. 2-0-0. האמא ילדה במעברה עוד ילדים? האמא ילדה במעברה, עכשיו, האמא, כשלקחו לה את הילדה, את מרים, כן, היא הייתה בהיריון מתקדם. איך היה עם ילדה... הלידות האלה? איך? עם הלידות האלה איך היה? לא, זה בסדר, זאת אומרת, היא כבר ילדה את סמדר במעברה. ולא היו שום בעיות? לא, אחר כך כבר לא, אחר כך כבר לא, אפילו לא התקרבו אליה. באיזה שנה היא ילדה את סמדר? רגע, אני חמיד, צריך לי בטח 51, כי אני ב-53 והפרש מנהל. ואז לא היו בעיות. לא, לא. על זה היא לא סיפרה לי. הבעיה הייתי, היחידה הייתה שסמדר גדלה בצל הצער של מרים, ולצערי הרב היום מעוררת בנפשה. מי? סמדר. הילדה מעוררת. הילדה שבאה אחרי מרים. אני רוצה לשאול אותך אם יש לך איזה התרשמות מדברי אמא כאשר היא סיפרה לך שבוקי זה כאשר הוא לחץ עליה לתת את הילדה אז הוא ייתן לה את תלושי המזון, הוא אמר לה את לא מתביישת בחורה בת 23, יש לך שלושה ילדים והרביעי בדרך, תמסרי את הילדה, תקבלי אוכל. נכון. אז המילים, תמסרי את הילדה. הוא אמר לה, תמסרי את הילדה. תראה, אמא שלי... היא הבינה משהו לא קשורה, או ש... תראה, התמימות שלהם... תמסרי את הילדה למרפאה, ואז תקבלי אוכל. התמימות של אז... זה לא הפיקחות של היום. אז היא לא לקחה את זה בצורה קשה. כשאבא אומר לה, אנחנו בארץ ישראל לא יעשו לך רע. היום כשהיא חושבת, אז עולים לה גם הדברים. גם הרמז במטוס, וגם אמא שלי נכה היום. היא לא יכולה לעמוד. אבל כשהיא מתארת את זה, היא עומדת על הרגליים ומתארת באיזה צורה הוא פנה אליה. איך בא והוא אמר לה, והוא שם את הידיים, הוא קם מהכיסא. והוא צעק אלה, את לא מתביישת בחורה בת 23, שלושה ילדים יש לך הרביעי בדרך, תמסרי אותה, תקבלי אוכל, לא תמסרי אותה, לא תקבלי אוכל. לא, אבל... אני מתארת את התיאור שאימא שלי מתארת, אני לא הייתי שם ואני באתי אחרי. האחות הזו מרים, כאשר נגמר המאבק והוא אמר, תמסרי אותה, היא כבר התרפאה מהשלשולים? זה לא שאלתי. אמא אומרת, זה שלשולים, היא גם אמרה אותו דבר לאבא. אמא אומרת לאבא. בגלל השיניים. אז אומרת לו, זה תוחנות. גם היום הילדים של היום יוצאות להם תוחנות. גיל שנה וחצי, זה הזמן של השלשולים. זה לא... הסיבה לשאלות זה... מה הוא התכוון בתמסרי את הילדה? אם היא הייתה כבר בריאה... זה הפעלת לחץ. אני רואה את זה היום כהפעלת לחץ. לא הייתה לו כוונה שהילדה... לא, אני לא חושבת שהייתה לו כוונה טובה, כי אם הייתה לו כוונה טובה, הוא היה ניגש אחר כך לשאול אותה לשלומה, היה עוזר לה ללכת לבקר את הילדה, היה שואל בשביל הפרטים, כשהיא לא יודעת את השפה, והיא מטופלת בעוד שני ילדים. טוב, תודה רבה לך. טוב, שמענו על זה, תמסור לו את זה והוא ייתן לנו את זה. מה זה שיר? אז למה אתה...